כמה דורות כבר יש? יש את הדור שלו כעיקרון. שזה מי? זה הוא? זה הוא, יותם, סנפירי, אומרו כאילו בדור היותר מאוחר, אז אנחנו ואז עכשיו כל אלה. אבל זה הרבה דורות. נועם באר, חבריי קוראים לי ג'ימי. ואני בן 15 וקצת, עושה 4 שנים בערך. ליאור פינטו, אני בן 16 וחצי מירושלים. דניאל וייס, אני בן 16 וחצי. כמה זמן אתה נוסע? 4 שנים בערך. אני יותם רודד, 32, 18 שנה בביוב הזה כאן. מה תגיד על זה שרוב הילדים אמרו שהם מרוצים? אני אגיד לך, אני טיילתי בעולם והתגעגעתי למקום הזה, כי יש כאן איזה אתגר מסוים, וזה שקט, וזה מנותק, וזה סבבה, וזה. אבל אם מסתכלים בנקודת מבט יותר מקצועית, עתידית, של התפתחות הספורט בירושלים, סטנדרט מסוים של obstacles, שכאילו, אם אנחנו רוצים להשתפר, אז צריך להיות בצורה מסוימת. צריך רייל, זה אני עשיתי עם גילי. גילי מתחזק את הסצנה חזק כבר 4 שנים, הוא מתחזק את הסצנה ורואים את הפירות של כל העשייה שלו, בעיקר ביכולת של החבר'ה הצעירים כאן, שזה fucking unbelievable. אצלנו, הגיל שמתחילים להיחשף בו בערך, אני חושב שזה 16 ככה, 17. מה זה להיחשף? זאת אומרת, לצאת לתחרויות? כן, לא. דעת, קטעי וידאו, ספונסר, כן. איך מגיעים לקבל ספונסר? מגיעים לקבל ספונסר. קודם כל נוסעים ועובדים קשה מאוד. כמה שעות ביום אתה מחליק, או בשבוע נגיד? שבוע לי יוצא פחות כן דתי, ואני לא לומד בבית ספר רגיל. וואלה. אבל אני אעבור ללמוד בבית ספר אחר בקרוב. איפה אתה לומד? אני לומד בישיבה. באמת? כן, בקריית 4. בישיבה מבינים אותך, אבל זה לא מספיק. זה לא מתאים בכל אופן למי שרוצה להשתפר. אם אני רוצה למשל לקבל ספונסר, אני צריך להתחיל לנסוע כל יום. צריך להשתפר, צריך לא, זה לא פיקניק ספונסר, צריך לעבוד קשה. The wonderful thing about skateboarding for me is when I started skating, I was really able through skateboarding to find myself. It kind of opened up a door, and I felt that anything was possible in my life. The main thing that I believe in is individuality, and that's truly finding out who you are for yourself and following your own vision and your own dream and walking your own path. For many years, I've been receiving letters and emails from skaters here in Israel, and it's been something I've been wanting to do for a long time. A lot of the letters that I got and things that I heard from kids here was that they felt kind of left out, and that no one stateside, where most of the things that happen in skateboarding are happening, seem to know about them or care about them and their skate scene. My thing is to try and encourage and empower, and nurture and care for the skate scene. But it's up to the skaters of Israel to make their own skate scene. It's no one else's responsibility but the skaters here to demand to be facilitated, to get skate parks built, and to keep their skate scene tight-knit and supportive of each other, and have a brotherhood amongst the skaters.